כי היה לנו לימוד, ואז היה לנו הפסקה שבוע אחד, ואחרי זה למדנו מאמר להבין עניין תחיית המתים, והיום אנחנו חוזרים לתניא על הסדר. אז אנחנו בפרק כ"ט. פרק כ"ט הוא בעצם הכל המשך אחד, מפרק כ"ו עד ל"ב וגם ל"ג. זה סוג של התבוננות, כל מיני כיוונים. כרגע אנחנו הולכים להתמקד במשהו יפה, מה קורה אם כל הדברים הראשונים כביכול לא עוזרים, נכון? בסוף פרק כוח אמרנו נקודה מאוד חזקה, אם אתם זוכרים, שאם בן אדם המחשבות באות מפריעות לו, הוא לא מתווכח, אתה ממשיך קדימה, לא להתקע, אסור לי להתקע. דרך אגב, כל מיני תופעות של OCD, זה אנשים נתקעים, כי הורים אמרו לו לא עשית את זה, אז הוא כל הזמן, הוא לא בטוח בעצמו, אז רגע, סגרתי את הדלת, לא סגרתי, ניקיתי את הידיים, לא ניקיתי, עד שזה מגיע להפרעות, שבן אדם מתחיל לשטוף את הידיים יותר מדי פעמים, כל מיני דברים שהם עיוותים. יש לי אכתר, אני יודע, זה מתחיל בול, זה מתחיל מזה, זה לא בשביל זה קרה, שזה התחיל, שאמרו לו, הוא לא ידע לקרוא אותו, היו לו בעיות של תשע ריכוז, לא יודע איך לקרוא אותו, אז הוא ככה יושב שם, מנסה לקרוא, לא, עוד פעם, רק כשלא פתח פה, אז הוא נשאר על זה, אמרתי לאמא שלי, מסוכן. זה הזאת, אמרתי לאמא שלי, בסוף זה הפיל אותו, היום מה לא סידים, זה בעיות, אסור ללחוץ את הנפש יותר מדי, להיות רגוע, צריך להיות רגוע. אתה רואה שאנשים רגועים, הם מצליחים, למה? כי ברגע שבן אדם פתוח, הקדוש ברוך הוא נכנס פנימה. לא להכניס את עצמנו כאילו אנחנו מנהלים את העולם. ההורים לפעמים חושבים, הם מנהלים את העולם, הם לא ישבו על הילד פיצוצים, איך אומרים, מגרזנים עליו, הוא לא יצליח. תפסיק להשליך את הבעיות בביטחון העצמי שלך על הילדים שלך, תן להם לחיות, תן להם לרוץ, תן להם להשתולל. הקדוש ברוך הוא ידאג שיגדלו בריא, יצליחו להיות משוחרר. היום החינוך הכי טוב שרואים שההורים שמחים, רגועים, בלי סטרס, הילדים רצים, נופלים, קמים, מרימים אותם, הכל בסדר. אתה לא עליך, גם אתה לא יכול לחיות כל הזמן עם סטרס ולחץ, וזה לא טוב לילד, וקל וחומר. ואני הולך לכיוון מאוד חשוב, שאם רואים ילדים רואים, הורים שהם לחוצים, והם מתיימרים לייצג את הקדוש ברוך הוא, את התורה ומצוות, שזה דרך השם, דרך הנכונה, נכון? אתם אומרים שהאמת אצלכם, אז למה אתה לא רגוע? למה אתה לא שלב? למה אתה לא שמח? למה אתה לא בביטחון? אם אתה אומר, אז תהיה בביטחון, תהיה שמח. ואני אומר, מניסיון, וראיתי אנשים, אחד מהם, הוא אמר לי, הוא רצה כמה פעמים לרדת מהדרך, אבל אבא שלו, איפה פעם העיר לו הערות? מאוד שהוא היה קטן, והוא היה ונדליסט גדול, כן? ושהוא היה חוזר מפורים, הוא רואה את אבא שלו, נרדם על הרמב"ם, מתעורר עוד פעם. והוא איש אמת. הוא אומר, חייב להיות פה משהו אמיתי. הוא רגוע, הוא שלב, הוא פנימי. בסופו של יום זה דוגמה אישית. נכון? כולם רוצים להיות מאושרים. אם אתה מאושר, הוא ירצה להיות כמוך. כן? אבל מאושר באמת. עוד פעם, תמיד יש קשיים וניסיונות בחיים וזה. יש התמודדויות ויש התמודדויות. אז גם אומרים, אני מתמודד כרגע, אני בחולשה, אני עייף, אתה לא חייב להיות סופרמן, כן? אתה לא חייב להיות כל הזמן שמח, אבל צריך להשתדל להיות באיזונים. אז עכשיו אנחנו ממשיכים מאיפה שעצרנו, ומה עצרנו? את לא היית בשיעור, אז זה נקודה מאוד מעניינת. אמרנו, אם בן אדם, הוא באמת כאילו לא נתקע, הוא ממשיך, בא לו מחשבה זרה, הוא ממשיך. אבל מה קורה אם המחשבות עכשיו תופסות אותו, נושבות עליו, מכל צד ופינה לו להניפוח? באמצע תפילה, כן, נגיד לדוגמה, באמצע תפילה, ואין לו לאן ללכת, הוא מנסה להעביר פריים, להעביר הילוך, להעביר תמונה, ובא יצר הרע מתגבר עליו, נפתח עליו. רבי נחמן יש עצה טובה, פשוט מאוד. תשלח שם משהו אחר, עזוב, אין הילוך, פשוט תתחיל להתפלל, זה יעבור, כי הוא אומר במוח. זה כן אומר, אבל הוא אומר, מה קורה? במוח אחד יכול להיות רק מחשבה אחת, אפשר שתיים במוח אחד, שתיים אפשר. נכון, ועל הדרך כלל, לכן הוא אומר לו,
אל תען כסיל באיוולתו, פן תשווה לו גם אתה, ככה לישב מאומה ושום טענה או מענה נגד המחשבה זרה. כי המתאבק עם מנוול מתנבל גם כן, רק יעשה עצמו כלא יודע ולא שומע ערעורים שנפלו לו, ויסירם מדעתו ויוסיף אומץ בכוח כוונתו. ואז אדמו"ר הזקן אומר, ואם יקשה לו להסירו מדעתם, הוא לא מצליח, הם נתקעים לו בראש, והוא לא מצליח, הוא עמוק שם. אומר אדמו"ר הזקן, אני מזכיר, פרק כ"ט. ומה עושה? פרק כוח, השורות האחרונות. אז מה יעשה? אומר אדמו"ר הזקן, שימו לב לעצה הנפלאה, מפני שתורדים דעתו מאוד בחוזקה, אזי ישפיל נפשו להשם, ישפיל את עצמו, ויתחנן לו יתברך במחשבתו, אפילו לא ידבר במחשבתו, לרחם עליו ברחמיו המרובים, כי רחם אב על בנים. הנמשכים ממוחו, וככה ירחם השם על נפשו, הנמשכת מאיתו יתברך, להצילה ממים הזדונים, ולמענו יעשה כי חלק השם ממש שמו. האדמו"ר הזקן נותן פה הבטחה, שהאדמו"ר הזקן, שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. איך הוא יעזור לו? ממה הוא יעזור לו? הוא יעזור לו רק עם אותו אחד, שהמחשבות האלה כל כך מפריעות לו, הוא יפסיק לחשוב על עצמו. אם אתה אומר, איזה מחשבות זרות יש לי, תעזור לי. אז תעזור לי. לא בטוח שיעזור לי. מתי הוא בטוח יעזור לו? הוא יעזור לו שהוא יגיד, הוא יעזור לו שהוא בעצם יגיד, הוא יתנתק מעצמו והוא יגיד, תרחם על מי, אתם זוכרים מה דיברנו? על מי ירחם? הוא מבקש ממי לרחם? על מי לרחם? על היצר, על התאווה שלו, על היצר שלו. לא לרחם על התאווה. לא על המחשבה. על הנפש. הבהמית. לא. על הנשמה. הנשמה האלוקית. שהיא בעצם חלק ממי? לא מי, זה שייך למי? הקדוש ברוך הוא. והנשמה האלוקית שהוא נתן לי, שנתת בי, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעורר רחמים על מי? על הנפש האלוקית שבך, הוא בוודאי יעשה את זה, כי אתה לא מבקש רחמים עליך. על מי אתה רוצה שהוא יפדה? את מי הוא יפדה? את עצמו כביכול. את הקדוש ברוך הוא בעצמו. בוא תרחם על עצמך, ריבונו של עולם. אני לא מצליח פה. הנפש האלוקית יורדת פה לתוך הקליפות, יורדת לתוך איך אמרנו? יורדת לתוך האסלה. אז בוא תוציא את החלק אלוקה ממך החוצה. הבנתם את ההבדל? למה מובטח על האדמו"ר הזה כן מבטיח שהוא יעזור הקדוש ברוך הוא? את זוכרת את זה, שרה? אני לא הייתי מרוכזת. אז אני בעצם עושה חזרה על הפרק שלמדנו, וזה היה כבר כמעט חודש, אם אני לא טועה, אולי אפילו חודש. כן? אז בעצם ככה. אז אמרנו ככה, אם הוא בעצם אמרנו, מה יש? מה קרה? פשוט תעבור כאילו מה קרה? אני אעצור שנייה. בעצם אמר, האדמו"ר הזה כן נותן עצה לא להתעסק עם המחשבות זרות. אתה בתפילה, תעביר הילוך, תעביר תמונה. לא להתקע, להמשיך. הוא אמר, כי כל המתאבק עם מנוול מתנבל, נכון? וכו' וכו'. אז הוא אומר, אבל אם הוא יקשה לו להסירה מדעתו, הוא לא מצליח להתנתק. הוא לא מצליח להתנתק, אז מה הוא יעשה? המחשבות נתקעות לו בראש, הוא לא מצליח לעבור, הוא לא מצליח לדלג, הוא לא מצליח להמשיך. אומר האדמו"ר הזה, כן, יעורר רחמים על מי? אני אומר את זה במילים שלי. יעורר רחמים על הנפש האלוקית שיש בתוכו, שהיא בעצם חלק מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר, כביכול הקדוש ברוך הוא תרחם על עצמך. אני לא מצליח, הנפש האלוקית שנמצאת בתוכי, היא יורדת לתוך השטויות שלי. אני לא מצליח. אז פה הקדוש ברוך הוא, האדמו"ר הזה כן אומר שהקדוש ברוך הוא בוודאי יעשה. כאילו האדמו"ר הזה כן נותן הבטחה שכך יהיה, שהמחשבות יעזבו אותו, אם אתה תתבונן בזה. אם אתה תתבונן ותגיד, השם תרחם עליי, אני משתדל, אני מנסה, לא בטוח. כי יגיד, אתה משתדל יותר, אבל תשמע, עשית ככה וחשבת ככה, זה לא... אבל אם אתה מבקש רחמים עליו בעצם, על החלק אלוקה, זה לא עליך.
דרך אגב, זה עצה לחיים. למה זה עצה לחיים? הרבה פעמים אתה בא ואומר, אני עושה דברים טובים. נכון, אבל אנחנו גם לפעמים עושים דברים פחות טובים. ואנחנו לא יודעים חשבונות שמיים גם. ואנחנו לא יכולים להיכנס לזה. אבל שאתה לפעמים נתק את עצמך. ואתה מבין שאתה לא הנקודה באירוע. כל הבעיה שאנחנו חושבים שאנחנו מרכז העולם. זה האגו שלנו. בגלל שאנחנו מתנתקים מהאגו, ופה זה התבוננות של אני לא נמצא פה. השם תרחם על עצמך פה. עזוב אותי, כאילו, תרחם על עצמך, תרחם, תראי בלשון האדמו"ר הזה, כן, הוא אומר, והתחנן לו יתברך במחשבתו לרחם עליו, ברחמיו המרובים כרחם אב על בנים, הנמשכים ממוחו, בעצם הוא מבקש על החלק אלוקה, לרחם על הנפש האלוקי, וככה ירחם השם על נפשו הנמשכת מאיתו יתברך, להצילה ממים הזדונים, מים הזדונים זה המים של התאוות, ולמענו יעשה, מה האדמו"ר הזה כן אומר? ולמענו יעשה, הקדוש ברוך הוא יעשה למען עצמו, ולמענו יעשה כי חלק השם ממש עמו. אנחנו בעצם חלק ממנו, והוא יבדה את עצמו מהברוך הזה שהוא הפיל את עצמו. דרך אגב אמרתי באחד השיעורים, שיש כמה דברים שהקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם בכל יום. אחד מהם, מה זה? שהוא ברא את היצר הרע. מתחרט? כן. אבל הוא ניסה גם בהיסטוריה, הוא יכול פשוט לבשל את זה. לא, אז אני אסביר לך. זה כאילו כביכול הוא הכניס את עצמו לתוך איזה נישה מסוים. ועוד משהו, יש בזה גם עמקות, אפשר להתפלסף על זה הרבה, וגם את הישמעאלים. השלישי אני לא זוכר, אם אתם זוכרים, אבל אחד שהוא ברא את היצר הרע. ג'וקי, נכון? יכול להיות, יכול להיות. אבל ואחד את הישמעאלים שהם גורמים צרות גדולות לעם היהודי. כן? נראה לי הוא הכי שמח בג'וק. כתוב שהוא הכי שמח בג'וק. קראתי את זה, לא באמת. איפה אתה קורא את כל הדברים? סליחה, יש לי... ערן, אנחנו כבר התרגלנו, הצופים. המפורסמים. תניח ככה, זה טוב, זה חלק מהאווירה. אנשים אוהבים. על כל פנים, אנחנו סיימנו ככה את פרק כוח, כן? עכשיו אנחנו מתחילים את פרק כ"ט. אתם מוכנים? כן. יופי. יופי. אנחנו צריכים להביא טניות. עכשיו אני קולט, כי בשיעור הקודם אני מעביר שהוא באמת. בשיעור... אני לא מכין אותה ביצות. אין לי עצבים. אבי. אבל קשה לי. יש לי ריבוי ביצים, זה איזה כוח. עשית טעים אבל. אני שמח שאני אומרת שהם ברוך השם. נשמע אותך. אמן, גם אתכם, תודה רבה. אוהבים את הביצים שלך, לא, אני. סוף סוף מישהו מעריך. בפרק כ"ט. פעם את הנקניקיות שאתה מכין לסיוון. יאללה. אך עוד אחת צריך להשית עצות בנפשות הבינונים. אומר האדמו"ר הזקן, אשר לפעמים ועיתים רבים יש להם טמטום הלב שנעשה כאבן ולא יכול לפתוח ליבו בשום אופן לעבודה שבלב, זו תפילה. האדמו"ר הזקן אומר, קיבלתי כוח. יאיר, אתה רוצה עין או חביב? עין, אז עוד נעשה. מה? זה נגד עין. לא, אני לא עושה כל העדשה מקרוסקופ. אל תתחיל. אז אומר האדמו"ר הזקן, שצריך להשית עצות בנפשות הבינונים. מה זה נפשות הבינונים? לא אנשים רגילים כמונו, אפילו הבינונים הם צריכים עצה. איזה עצה הבינונים צריכים? שלפעמים ועיתים רבים יש להם טמטום הלב. בן אדם רגיל פתאום יש לו יום, אין לו חשק להתפלל. נכון? בן אדם אין לו חשק להתפלל, יש לו טמטום הלב ולא יכול לפתוח ליבו בשום אופן לעבודה שבלב, זו תפילה. מה הוא עושה? עכשיו התחלנו פרק חדש, כן? אני אומר, אתה קורא הרבה פעם של אדם חשק להתפתחת בבוקר בלי חשק, בלי עצות, בלי כאילו... מה יעשה? מה יעשה האדם? הוא בא, קם בבוקר, בלב שלו כמו אבן, לא יכול לפתוח ליבו לעבודה שבלב, לא יכול להתפלל כמו בן אדם, כמו יהודי טוב. איך אגב?
מקווה, יפה מאוד. עצה אחת. מקווה זה עצה אחת. דבר שני, איך אמר, אמר, מה הוא יעשה? אלכס, מה הוא יעשה? הנה הוא אומר, יטבול את עצמו באמבטיה. הולכים למקווה, אפשרות אחת מוחסידס, ואפשרות שלישית. אבל קר במקווה, אלכס. כולם מסתכלים עליך ערום, לא יכול. יש עוד עצות? אז לך למעיין. רחוק, ויכולים להוביל את הבגדים, ואין לי אוטו, זה חם. כל התירוצים שבעולם, ללמוד חסידות אתה יכול לפני התפילה, לקרוא פרק תניא, אתה יכול לפני התפילה, תלמד, עזוב. אני מוכר. אם יש פה הפרעות סימן שיש פה קדושה. כן, צריך להשית עצות בנפשות הבינוניים, אשר לפעמים ועיתים רבים יש להם טמטום הלב שנעשה כאבן, ולא יכול לפתוח ליבו בשום אופן לעבודה שבלב זו תפילה. הוא לא מצליח להתפלל הבינוני, והלב שלו נאטם, אטום מלשון אטימות, כן? טמטום מלשון אטימות. וגם לפעמים לא יוכל להילחם עם היצר לקדש עצמו במותר לו, מפני כבדות שבליבו, וזאת היא עצה היעוצה בזוהר הקדוש. הדבר הזה כן אומר, מה יעשה בן אדם שאין לו חשק להתפלל, או שאין לו יכולת להתגבר על היצר הרע, היצר הרע חזק ממנו. וזה קורה, רואים שהרבה פעמים, זה ניצחון, זה כאילו קרב אבוד. כי הוא באמת, דרך אגב, מתי אנחנו במגמה של עליונות על היצר הרע? שאנחנו בשמחה. בשמחה, לא עוללות. בעוללות אנחנו בוודאי ניפול משם. בשמחה, שבן אדם בשמחה של מצווה, על זה שהוא יהודי, על זה שהוא עשה מצווה, שהוא זכה לעשות שיעור, לתת צדקה, שהוא שמח בזה, זה נותן משנה תוקף לנפש האלוקית, כן? אומר האדמו"ר הזה, כן, שימו לב איזה יופי. יצא יעוצה בזוהר הקדוש, דאמר רב מטיבתא, רב מטיבתא בגן עדן, יש רב מטיבתא בגן עדן, יש גם ישיבה בגן עדן, ויש את הרב מטיבתא, זה היה ראש הישיבה בגן עדן. מה הוא אמר? ככה מובא בזוהר. קוראים לו ראש ישיבה, רב מטיבתא, אתה קוראים לו זה שמו? מה, זה לא מושג? לא, דאמר רב מטיבתא בגן עדן, הרב של המטיבתא בגן עדן. הישיבה שם בגן כן. עדן. דלה סליק בנהורה. ישיבת מטיבתא נהיה? לא, מטיבתא זה ישיבה. ישיבה בשמיים, יש שם צדיקים יושבים, והוא אומר, מובא בזוהר, הוא מביא בזוהר, לא, אין להם ראש ואין להם שתיים, אין להם קרביונים גם, אין להם גוף שם, יש להם, זה רק הנפשות שלהם. אוקיי. ועכשיו מה אומר שם הרב שלה? דלה סליק בנהורה מבטשין לה. מה הוא אומר בעברית? עץ שלא נאחז בו האור, האש, מבטשין אותו, קוצצים אותו. אתה תרצה להדליק גזע של עץ, אתה לא מצליח. לא מצליח. מה תעשה? מה העצה? לשבור אותו. מה זה קשור לענייננו? ממשיך מיד. ממשיך הזוהר. כן, מה קץ? ממשיכים. גופה דלא סליק בנאורה דנשמטה מבטשין לכולה. פירוש, מאורה דנשמטה שאור הנשמה והשכל אינו מהיר כל כך למשול על חומריות שבגוף. כמו שהעץ, אתה רוצה שיחז בו האש, אתה צריך לקצוץ אותו לגפרורים קטנים, לחתיכות כדי שידלק. אז אותו דבר שהגוף הוא מגושם, הנפש האלוקית מגושמת, כמו זבול עץ, הוא לא זז. הוא אומר, מה יעשה? מבטשין לה. מה זה מבטשין לה? יבטש את עצמו. איך יבטש את עצמו? אמרנו שיש דברים שהם, אנחנו לומדים תניא, גם אם זה לא הוראה לדור שלנו, כי הרבי אמר שזה דור חלש, כן? ויש דברים ויש גם, הרבי מביא סתם בסיבה, חוץ מזה שאנחנו חלשים, כיוון שאנחנו כבר בתוך הגאולה, חלק מהגאולה, אז השיטה היא של לעבוד את השם בשמחה, אבל הספר הזה הוא לפני 200 שנה, הוא גם נוגע לעכשיו דרך אגב, אבל זה, אני לא יכול להגיד את זה באופן כללי, שבן אדם לא יתחיל ללכת ולעשות דברים לבטש את עצמו. אבל מה זה לבטש את עצמו? כאילו הוא יתחיל להתבונן כמה הוא גרוע. זה מבטש. אתה לא מצליח להתפלל את המגוש, בגלל שאתה חושב שאתה משהו, אתה מציאות.
בגלל שאתה מציאות, אתה אטום להשם, כי אתה לא נותן להשם לחדור בתוכך. אז כשאתה תבטש את עצמך, האור האלוקי יתחיל לחלחל. מה זה מבט אתה שלי? לא אומר שאתה לא בסדר, אתה מתפלל. אין שלא מתפלל. אין דבר כזה. אין דבר כזה לא להתפלל. כי אתה לא, כי אז אתה רוצה לעצמך ישות. כן, בדיוק. וגם זה, מי אתה? אף אחד לא שאל אותך, יפה. דרך אגב, זו נקודה יפה. אתה, לא, אתה לפעמים, יש אני מתפלל. לפעמים מזכים אותך משמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה להתפלל. מי זה? החלק אלוקה מתוך מוחך? מתפלל. לא בא לך, לא מתאים לך? תפלל. דווקא שם, דרך אגב, מגלים דברים הכי נעלים. יש מאמר שלם של הרב, זה מאמר שלי. זה מאמר שאני לקחתי אותו לחיים, כי זה של היום הולדת שלי, כף מרחשוון. נקרא, ואישה אחת מדשי בני הנביאים, אתם רוצים? אם אנחנו נלמד את המאמר הזה, אני אומר, אנחנו לא נצא משם. אומר לכם, זה מאמר שכאילו אתה נכנס לתוך עולם, זה סיפור בעצם מהנביא. איפה זה מופיע? מקור? אני אראה לך את זה, בספר המאמרים המלוקטים של הרב, וזה מאמר שבעצם מסביר לך איזה משהו מהנביא, והאדמו"ר הזה כן, הרב כתב את זה מאמר מהאדמו"ר הזה כן, על האדמו"ר הזה כן, מסביר לך מה עומד מאחורי הקלעים. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה קשור למה? זה קשור לכך שלפעמים באמת, כמו שאמרת, שזה עצה אחת, לבטש את עצמך, עצה אחרת, לא להתעסק עם עצמך בכלל, מה בא לי, לא בא לי, לעשות את זה, אף על פי שכרגע אין לי חשק, ודווקא מהמקום הזה שאין לך חשק, בעצם מי מתפלל? החלק אלוקה ממעל שלך. לפעמים שיש לך חשק, וזה לפעמים יכול להיות חשק גם של נפש בהמית, כן? אני רוצה עכשיו להתבודד, להתנתק ולהתפלל, יש לך איזה מוזה, אתה קורא איזה מוזה טובה. אבל לפעמים דווקא רוצים זכות בן אדם, חוסמים אותו, שהוא יתנתק מהישות שלו, הוא לא מתעסק מעצמו והוא מבטש את עצמו. הוא אומר, אני עכשיו אתפלל על הפיו, יותר נכון, על אפו ועל חמתו של היצר הרע. אבל בוא נדבק בטקסט. זה מה שאמרת, אחרי זה נדבר. על כל פנים, זה אומר האדמו"ר הזקן, פירוש נאורא דנשמתא, שאור הנשמה והשכל אינו מהיר כל כך למשול על חומריות שבגוף. מתי הוא יעשה את זה? שהוא יבטש את עצמו, שהוא רואה שהחומריות שבגוף גוברת על הנפש האלוקית, על הרצונות של הנפש האלוקית, אז הוא יבטש את עצמו. איך הוא יבטש את עצמו? עוד מדהים. ואף שמבין ומתבונן בשכלו בגדולת השם, אינו נתפס ונדבק במוחו כל כך שיוכל למשול על חומריות הלב, מחמת חומריותן וגסותן. והסיבה היא, גסות הקליפה שמגביעה עצמה על אור קדושת נפש האלוקית, ומסתרת ומחשיכה אורה. האדמו"ר הזה כן אומר, מה הסיבה שאין לו רצון? אין לו... הנפש הבהמית, הקליפה כרגע שולטת בו. למה? כי הוא הרבה יותר מדי באכילה, בתאוות כאלה ואחרות, בעודף שינה וכו' וכו'. אז יש החושים שלו מעורפלים כרגע, אז הקליפה שולטת עליו. איך הוא יצא מזה? אמרנו, בנקודה קטנה, יבטש את עצמו. איך יבטש את עצמו? עוד מעט נראה. הוא אומר האדמו"ר הזה כן, ולזאת צריך, זה לברסלב קצת. אבל הוא אומר שזה לא נוגע למעשה לעשות. כן, נכון. אבל אני רוצה ללמוד, ואחרי זה נראה בפועל איך כדאי לנהוג היום. כן? כדי לא ליפול דווקא בפח יוקשים של היצר הרע. ולזאת צריך לבדשה ולהשפילה לעפר, דהיינו לקבוע עיתים להשפיל את עצמו להיות נבזה בעיניו, נמאס. ככתוב ולב נשבר, רוח נשברה, יסית רעה אחרה. שהיא האדם עצמו בבינונים. שהנפש החיונית המחיה הגוף היא בתוקפה כתולדתה בליבו, נמצא היא האדם עצמו. האדמו"ר הזה כן נותן לנו מודעות פה. הוא אומר לנו ככה. הוא אומר, צריך לבטש אותה, להשפיל אותה לעפר. דהיינו לקבוע עיתים כמו לצאת להתבודד, או להתבונן, כן? שאתה לא, אתה כלום ושום דבר. זה שאתה פתחת מריבה עם השכנים, או עם הבני דודים, או עם זה, אתה תתבונן, חבוביק. שאתה עושה פה, אתה כלום ושום דבר, ואתה גס רוח. ולהתבונן, גם כשאנחנו חושבים שאנחנו צודקים, אנחנו אף פעם, הרב אומר,
בתשובה למישהו שהיה ביניהם ריב, אם תתבונן אליבא דנפשי, שתבדוק שלא יכול להיות שאתה ב100% צודק. זאת אומרת, יכול להיות שאתה ב90% צודק. יכול להיות שהסיבה שהביאה לזה, תתבונן. בדרך כלל אנשים לא משוגעים בעולם, אלא אם כן בן אדם הוא משוגע, אז אתה לא צריך להתייחס, גם אתה בדרך כלל לא לוקח את זה ללב, אם יש לך מריבה איתו, כי אתה רואה שהוא לא, הוא סתם, הוא איש של תככים ומזימות, ואתה לא עשית לו כלום, ואדרבה, התאהבת איתו. אבל אם אתה מתבונן ואתה רואה שאולי לא נהגת כמו שצריך, נגיד לאשתך, ואתה בטוח שהיא ככה וככה וככה, תתבונן מה הקדים לזה. ניתן דוגמה, שבת, סיפרתי סיפור, היה לי נס. נס מטורף. וואו, סיפרתי את זה היום, אולי פעם ראשונה למישהו בשבת, לאחיין שלי, והוא אמר לי, אף פעם לא שמעתי את הסיפור הזה. אמרתי לו, אתה יודע שאני ואשתי היינו צריכים, מצד העניין היינו יכולים להיות גרושים. סיפרת על זה. מה, יספר לך את האוכל? מה? הייתם עוד גרושים ואתה בסוף, וחשבת על זה ובסוף הבנת שלא, וגם... לא החלטתי שהיה עם הספר. משהו עם הרחם גם שהגיע המשם. כן. אז הנקודה היא שמה, שרק אחרי שנים קלטתי, אני באותו רגע הייתי מאוד עצבני. מה קרה? סך הכל. הלכנו למקום, באנו לשבת שם, והיה סגור, בסדר, נלך למקום אחר. אבל אני לא הבנתי שכבר המון זמן, דרך אגב זה קשור לחבר'ה, שהייתי עובד עם נוער, כן? והייתי כל היום וכל הלילה הייתי כל הזמן מתעסק עם אנשים ושיעורים והתוועדויות ומניח אנשים תפילין, ולא הייתי מגיע הביתה. גם כשהייתי בא הייתי אוכל ויוצא ללכת, לא הייתי נמצא בבית, הייתי כל הזמן בהיפר. ואחרי זה שנתיים של נישואים, אשתי אמרה לי, אתה מגזים, אתה לא נורמלי, זה לא נורמלי כל הסיטואציה הזאת. ואני לא קלטתי את זה, כי הייתי עסוק בעצמי, זה גם סוג של להיות עסוק בעצמך. תסתכל מי נמצא לידך, מה העיקר, מה תפל. גם שזה דבר חשוב לעשות שליחות, קודם כל הבית, נכון? נר שבת ונר חנוכה, מה קודם? נר שבת. נר שבת, אתם יודעים מה הסיבה שמדליקים נרות בשבת? השיחה של הרב, שלום בית, יפה. שמא ייכשל בעץ ובאבן. ואז הסעודה שיש אור, אז יש תענוג, זה לחזק את המשפחה. נר חנוכה זה להאיר את החוץ, מפתח ביתו החוצה. אז נר שבת קודם לנר חנוכה. כי קודם כל הבית, שהבסיס חזק, תלך תאיר בחוץ, אבל זה לא יכול לבוא, זה על חשבון. נר שבת לפני נר חנוכה? כן, נר שבת קודם לנר חנוכה. זה הלכה. לא, לא מצד הזמן. אם בן אדם עני מסכן, ואין לו, יש לו או זה, נר שבת, ידליק נר שבת, לא ידליק נר חנוכה. נר קודם כאילו בחשיבותו, זה לא... כן. אבל אתה שליחות לעשות בבית, גם זאת ששליחות להתאבל בעיר. נכון, בוודאי. רבי נחמן אומר, תעשו תשתיכם חסידות, אתם תעשו את החסידות, אתם תשבו, תעשו. חסידות? כחסיד גם כן. לא חסידה על רגל אחת, כן. זה התשובה בשביל כל הזוגות, שבדיוק אתמול היה לנו קצת ויכוח על הדברים האלה. במה? שאם רב אומר דברים מסוימים, והאישה מרגישה שהיא כאילו סוג ב' ואתה יודע, סתם דוגמה, כאילו הרב קודם לאישה, והגבר כאילו אומר לו הרב נגיד, או זה לא, כאילו יש פה קדימות של קודם כל האישה, הבית, לפני הרב ולפני כל המסביב. רב בריא, אני לא מדבר על רבי, עוד מעט אני אתן לכם סיפור מרבי, רב בריא זה אחד שיגיד לך תקדים את האישה, את הילדים לפני הכל, אפילו לפני הכל, זה שאתה תיתן להם והם ירגישו בטוחים, אז הם ייתנו לך ללכת להתפלל, תלך תעשה מה שאתה רוצה. אבל אישה, קודם כל, תהיה בבית. רבי זה סיפור, אני אספר לכם, היה סיפור עם האריזן. אני אגיד לכם מה היה קודם כל עם הרבי, ואז הרבי סיפר את הסיפור עם האריזן. היה פעם שהרבי ביקש איזה משהו, ואנשים אמרו, הם כאילו התחילו להגיד לרבי, אבל כתוב בשולחן ערוך ככה וככה. אז הרבי עצר, אמר בסדר, לא צריך. ואז הרבי אמר, אתם חושבים, כל המערער אחר רבו, כאילו מערער אחר שכינה. כן? רבו, זה מדובר על רבי, נשיא הדור. מה שמעתי שאם אתה אומר הלכה לרבי,
או אם אתה לא שומע בקולו, או אם אתה מדבר באמצע. בפני נשיא, כן, נשיא אדום. כן, רבי זה נשיא, כן, ראש בני ישראל. התכוונו לנשיא. לרב, כן, לא כל רב, לא כל רב. כי זה היה מפחיד, לא יודע. גם רבו המובהק גם. רבו המובהק, כן. גם רבו המובהק. זה בדיוק בהלכות הרמב"ם. אז הרבי אמר, והביא סיפור מהאריזל, היה סיפור עם האריזל. עשו איזה שיעור. דיבר על זה? שהייתי באיזה מקום, אז דיברו את ההלכה הזאת. אז האריזל היה בערב שבת, הוא היה נוהג לעשות קבלת שבת בחוץ. ובאו גורי האריה, מה זה גורי האריה? זה התלמידים של הארי הקדוש, לפני 500 שנה. והם היו ממש בכניסת שבת, הם היו עושים קבלת שבת כמו התימנים, פלוס מינוס, את יודעת, מוקדם. אז הם היו יוצאים לצד, הם מקבלים את השבת. גורי האריה זה ילדים? אפשר דתיים? גורי האריה זה ילדים דתיים? הארי זה האלוקי רבי יצחק, אני גר ברחוב הארי. האלוקי רבי יצחק זה ראשי תיבות הארי. כאילו הארי זה ראשי תיבות האלוקי רבי יצחק. אז איזה גורים הם באו לשם? לא, אז מה זה גורים? הוא נקרא הארי, כמו האריה. למרות שזה הראשי תיבות. רבי הרב הזה. מה זה האריזל? הארי הקדוש. אבל הוא לא הולך היום. לא, לפני 500 שנה. והיו לו תלמידים. בקיצור, כאילו כינוי שלהם גורר האריה. אז הם יצאו, הם היו גדולי העולם. והם יצאו לעשות קבלת שבת, והאריזל שאל אותם האם הם רצונם לעשות איתו את השבת בירושלים. עכשיו, לא היה להם ספק שהוא יכול לקחת אותם בקפיצת הדרך לירושלים, גם הוא עשה איתם דברים מעין זה ודוגמת זה, אבל הם אמרו לו, נלך ונתייעץ, נמלך בדיביטיום. מה זה נמלך? נלך נתייעץ עם אנשים שלנו. רק נגיד, לא נתייעץ, סליחה, רק נגיד להם. כאילו וזה באמת על פי שולחן ערוך, צריך לעדכן את האישה. נכון? שלא תיבהל פתאום איפה בא לי, איפה נעלמו, כל החבר'ה, מה? אז האריזל אמר להם, תלכו לבתיכם. כאילו הם התפללו רגיל ואמר להם, תלכו לבתיכם. והם ייחו את הרבי מביא אחד, זה היה אחד איך אומרים, שנוסעים בכביש ויש, ברח לי השם עכשיו, המחלפים לעלות לגאולה. האריזל רצה להתגלות כמשיח, כן, הוא היה ידוע שהוא היה גלגול של משה רבנו, הוא נשמת משיח האריזל. האריזל היה בן אדם צעיר, הוא נפטר גם צעיר, וכל המקובלים בצפת התבטלו אליו, כן, הוא היה די שפת חיות, היה מסתכל באדם, בפנים של האדם, הוא ידע את כל הגלגולים שלו. למה הוא לא אמר לצ'וקים שלא הטרידו בני אדם לעתיד לבוא וידעו את זה בתוך השם? בקיצור, הרבי מביא את העניין הזה לעניין של, אתה נכנס, שרבי אומר משהו, הכל, זה משליך הכל לכנגד. אתה צריך לדעת שהוא יודע שולחן ערוך יותר טוב ממך. הוא יודע גם את ההשלכות שהוא אומר לנסוע לירושלים, לכן שרבי אומר משהו לא שואלים שאלות. וזה רבי. ככה, אבל שרב אחר, אז, עוד פעם, אם זה רבך המובהק, צריך לדעת וכו', אתה צריך לדעת, לסמוך עליו. כמובן, אם זה נקרא פקודה לא חוקית בעליל, שמשמו, כמו כל מיני אנשים, דרך אגב, סליחה שאני גולש, פעם מישהו אמר לי, הרב הזה ככה וככה. אמרתי לו, שם ישמור. הוא אומר לי, מה זה ככה? אמרתי לו, תקשיב, אם אתה תקבל שררה, וילכו אחריך אנשים, ובעיוורון, כל כך הרבה אנשים, לא בטוח שאתה גם לא תשכח את השם אלוקיך, ישמן ישורון ויבעתו. זאת אומרת שבן אדם מקבל שררה, אם הוא לא בביטול לרב מעליו, הוא לא יכול להצליח. כי תחשוב, בגבהים מסוימים אתה מאבד כיוון. אז בן אדם הוא חושב, הוא בעצמו מדמיין שהוא איזה משהו מיוחד. אבל רב אמיתי, רבי, הוא יודע שהוא, כמה שהוא יותר מקבל סמכות, הוא יותר משפיל את עצמו. הרבי מסביר את זה באיזה עניין שמישהו מקבל שררה או איזה תפקיד, הוא צריך לעשות חשבון נפש. למה? כי ברגע שמעלים בן אדם, אם הוא עולה לא נכון, הוא יכול ליפול. כן? וצריך לדעת שבן אדם זה הוא צריך להתבונן, ותמיד צריך להיות בביטול למישהו. לכן בחב"ד, כל אחד, כל רב, יש לו משפיע. הרב גלוחובסקי מהקהילה, יש לו משפיע. גם למשפיע של הרב גלוחובסקי יש משפיע, וגם לרבי היה משפיע.
אתם מבינים? אבל מה? בסדר, לא כי הוא יודע יותר מהרבי, זה עניין כמו של הרקה, חיבור לקרקע. אני לא עושה מה שאני רוצה, קודם כל. אני לא עושה מה מי יגיד לרבי מה לעשות? זה רבי. בסדר, אבל אצל הרבי זה גם עניין סמלי, יש לו משפיע, והיה לו, הרבי היה מתקשר לשאול רב פוסק הלכה. כן? זה יש הגיוני. עוד פעם, תבין, הרב, זה הנקודה, דווקא זה הנקודה. תיקח את הנקודה שבזה. זה בוודאי שהרבי יודע יותר טוב מכולם. כי הוא רבי, אבל זה הנקודה. הרבי, אתם יודעים שבפסח, הוא היה אוכל מוצרי גבינה. ויום אחד הוא רואה שעל הקופסה, באותו שנה השמיטו את הכשרות, היה על זה כשרות של השגחה חמורה של חב"ד. ולא היה, אז הרבי לא רצה לאכול מזה. אמרו לו, לא, זה מה? הרבי לא רצה, אין, אם אני אוכל, אז מישהו אחר גם יגיד אני אוכל, ואז הרבי זה דוגמה. אתה מבין? איך מישהו יכול להעץ עצות אבל אתה מבין עוד פעם, אתה עוד פעם חוזר על הפעם השלישית. הרבי זה דוגמה. יש לו רב ויש לו משפיע. הוא מתייעץ. האדמו"ר הזה כן התייעץ עם רב שמואל מונקס, ללכת למאסר, אתה מכיר את הסיפור. התייעץ. הקדוש ברוך הוא נמלך, במי הוא נמלך? עם המלאכים. מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו דרך ארץ, שלעולם הגדול ימלך עם הקטן. המנהל של התלמוד תורה מתקשר אליי, הוא אומר לי, אשתי אומרת לי, מה קרה? הוא אומר, רצה להתייעץ איתי לזה משהו. מי? הרב ברק? אמרתי לה, כן, זה דרך ארץ. ככה מלמדים. הקדוש ברוך הוא מלמד שהוא נמלך במלאכים. הם אמרו לו ככה וככה, הוא בסוף עשה מה שהוא עשה, כן? כן? כמו ראש ממשלה שיש לו יועצים. נכון. בסופו של דבר הוא מקבל... נכון. וזה לראות, לשמוע כמה כיוונים. זה עוד חוכמה אתה מקבל. אני אומר, אני עכשיו באיזה ברוך מסוים, לא משנה, אישי, ואני קולט שהלכתי אחורה, לא התייעצתי עם אף אחד, חשבתי אני חכם גדול באיזה נושא מסוים. עשיתי טעות. והטעות הזאת היא טעות שעלתה לי ועולה לי, אבל הבנתי, אמרתי, לא התייעצתי עם אנשים מבינים בדבר. ודרך אגב, לפני זה התייעצתי עם כל מיני אנשים, וכן כיוונו אותי ועזרו לי, וברוך השם, אבל הפעם לא התייעצתי, חשבתי שאני חכם גדול, ומעופרה, צריך תמיד להתייעץ, לשאול, בטח בדברים גורליים, אל תחשוב שאתה יודע הכל, ואל תחשוב שאתה צודק ב100%, אתה אף פעם לא צודק ב100%. יכול להיות שאתה צודק ב80%, כי באמת מישהו, אבל שים לב, אולי משהו הוביל לזה, תתבונן, אומר אדמו"ר זה כן, להשפיל עצמו, להיות נבזה בעיניו נמאס. אתה משלם עם עצמך, שאתה מקבל עוד תובנות. כן, נכון. אבל אלכס, אם יש מישהו משפיע בה, יש לו משפיע, בסוף נגמר המספר של עם ישראל, אז יוצא שאחד נשאר בלי משפיע. לא. או משתמש אין דבר בלי כזה. כוון. אין דבר כזה. להסביר את זה. לא, יכול להיות שיש לבן אדם כמה, לבן אדם אחד, כמה? ל20 אנשים משפיע אחד. אז הוא אומר, יכול להיות רב אחד שידבר עם 20 אנשים, להדריך אותם. כן, מדריך אותם. אני, יש כמה בחורים שמתקשרים אליי, ואני מדריך אותם, מתייעץ איתם, זה דברים שאני, נגיד, בתור משפיע, לא בתור רב, אני לא רב פוסק הוראה, אם זה, אז אני אומר לו, אני אתייעץ, אני שואל אל רב, מורה הוראה, אם אני לא יודע את ההלכה בוודאות, אני שואל רב, מורה הוראה. אבל זה, יש משפיע ויש רב, רב זה להלכות, משפיע זה בדרך, נגיד הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לעשות ככה וככה, אני אומר לו, תגיד לי, אתה חושב שאתה מוכן לדבר כזה? אתה עומד במצב הזה. אני חושב, כן, אתה מחנך אותו, מוביל אותו, שלא ייפול בדרך. ואתה, כמובן, המשפיע צריך לראות מישהו שמכיר אותך, אתה פורט בפניו את כל מה שעובר עליך, ואתה רואה שהוא אוהב אותך, והוא דואג לך. ואני אגיד לכם, זה אפילו משהו, אני אומר באופן אישי, שהיו מקרים חריגים שפנו אליי בתור משפיע, מישהו שהיה בחוץ לארץ, הוא היה איזה במצב קטסטרופלי, הוא מתקשר אליי ואומר לי משהו, ואני אומר, באין צדק, אני קולט, שהוא אומר לי משהו, ואני מרגיש שאני לא מדבר בכלל. אני אומר לו משהו, והוא לקח, עשה את זה, והוא אומר לי לימים, שהוא חזר לארץ, הוא אומר לי, אתה יודע מה? אתה יודע שמשם, כך הוא חזר בתשובה, דרך אגב, הוא היה תהליך, וזה אומר לי, באותו רגע שאמרת לי את זה, הרגשתי שהרבי מדבר איתי. לקחתי את הדבר, היה לו הפסד ממון גדול בזה, לקח איזה שקית עם חומר לא בריא, לקח הכל, זרק לשירותים, הוריד את המים.
כן. וואו. הוא אמר, מה אני עושה? וזה אמרתי לו, אתה הולך עכשיו, אתה לוקח את השקית, אתה הולך. לאן אני הולך? אמרתי לו, אתה הולך במסדרון. אוקיי, לאן? אמרתי לו, איפה השירותים? הוא אומר לי, פה מצד ימין. אמרתי לו, אתה נכנס לשירותים, יופי, אתה זורק את זה, אני שומע שהוא זורק, אתה מוריד את המים, הורדתי את המים. זה לא צער בעלי חיים, אחר כך לא עליהם עוד מנות. יש דברים מצחיקים, יש דברים פחות. לא כל דבר. נכון. בקיצור, זה חשיבות של משפיע. לא להתרגש, כן. ערן, כן, לא, זה בגלל, לא בכוונה. אז זה חשיבות של להתבטל. ולפעמים אתה צריך לבטל את עצמך קצת, להתבונן שאתה לא, רוב המריבות והגאווה וההתקדשויות עם אישה, עם ילדים, זה כי אתה לא בביטול. תהיה בביטול, לא כל הזמן דורשים את דעתך, אתה גם לא הכי חכם בעולם, אתה לא צריך להגיד מה נכון, לפעמים תשתוק. אם אתה לא יודע לפרגן, תשתוק. כן? זה אומנות, ובשביל זה צריך לפעמים להתבונן, ולהשפיל לעפר את הנפש הבהמית, דהיינו לקבוע עתים להשפיל עצמו, להיות נבזה בעיניו נמאס, ככתוב ולב נשבר, רוח נשברה, היא הסטרא אחרא, שכתוב לב נשבר, רוח נשברה, בפרק נ"א בתהילים, מדובר על הרוח של הסטרא אחרא, שהיא האדם עצמו בבינונים. מה בבינונים? בן אדם אני, שאני אומר אני, צריך להבין את זה, אנחנו נסתכל על זה בשתי זוויות, אבל האדמו"ר זה כן פה מאיר, שאצל בינוני, מי האדם, הנפש האלוקית או הבהמית שלו? הבהמית. אצל האדם רגיל, אפילו אצל בינוני, הנפש האלוקי הוא לא צדיק, הנפש, הוא עצמו זה הנפש הבהמית שלו. ואחרי זה נגיע שבאמת במהות הפנימית כולם זה הנפש האלוקית, אבל הביטוי שלו זה הנפש האלוקית. מי מדבר? מי החושב? אתה שואל אותו שאלה, מה המחשבה הראשונה שקופצת אצלו? זה הבהמית שלו. איזה אינטרס יהיה לי, מה טוב לי, מה יקף לי, לא חם לי, קר לי. ההחלטות שלו נובעות מהנפש הבהמית. ששואלים רבה, בא אדמו"ר הזקן, אומר ככה, נקרא, ועל נפש האלוקית שבו נאמר, נשמה שנתת בי טהוריי, שנתת בי דייקה, מכלל שהאדם עצמו איננו הנשמה הטהורה, כי הקדוש ברוך הוא נתן בי את הנפש האלוקית, הוא לא הנפש האלוקית, כי אם בצדיקים, שבהם הוא להפך, שנשמה הטהורה שהיא נפש אלוקית, הוא האדם בגופם נקרא בשר אדם. הצדיקים הם אדם, נעשה אדם, כן, על מי נאמר על רשב"י, נאמר בעבורנו, כן? הוא אדם, צדיקים הם אדם, לכן שהם נכנסים לגוב אריות, צדיקים גמורים, האריות לא יעשו להם כלום, כי הם רואים אדם. אבל כשבן אדם רגיל נכנס, הם רואים בהמה. הם לא רואים צלם אלוקים. הם לא רואים צלם אלוקים, אפילו גם צדיק שאינו גמור, הוא לא ינצל משם. זאת אומרת, מי שיש לו אפילו מעט בהמה, החיה, באמת כך כתוב בספרים, היא מזהה בהמה. היא לא רואה אותו בתור אדם, היא מזהה אותו בתור חיה, היא תוקפת אותו. אבל שהוא רואה אדם, האור החיים הקדוש, צדיק יסוד העולם, לפני הבעל שם טוב. היו 5 כאלה, נכון? שמה? גדולי עולם, ממש. שמה? צדיק יסוד העולם. כמו זה שאמרת עכשיו. כן, היו אור 5 החיים. שהם היו ממש. לא קשור, זה צדיק יסוד העולם, שהוא אדם. זה, כן, אולי. אז רשב"י היה נכנס, דניאל בגוב אריות בזמנו נכנס, היו כמה מגדולי ישראל שהחיות התבטלו בפניהם, אריות, נמרים, כי הם רואים אדם. אז הלל הזקן, פה מביאים על הלל הזקן, וכמאמר הלל הזקן לתלמידיו, שהיה הולך לאכול, היה אומר שהוא הולך לגמול חסד עם העלובה והענייה, הוא גופו, כי כמו זר נחשב אצלו. ולכן אמר שהוא גומל חסד עמו במה שמאכילו, כי הוא עצמו אינו רק נפש אלוקית לבד. זאת אומרת שהלל רצה לאכול בסוף יום הלימודים. הגוף שלו, כאילו זה שהוא מכשיר. יפה, אז מה הוא אמר? אני הולך לגמול. כלי, חסד עם הגוף. שרה, את מקשיבה? כן. הלל שהוא רצה בסוף היום הלימודים, הוא אמר, אני הולך, אומרים לו לאן? אני הולך לגמול חסד עם העלובה. איזה עלובה?
הנפש הבהמית אצלו הייתה נקראת עלובה. הוא היה יודע שאם הוא לא יאכל, הוא לא רוצה לאכול. הוא רוצה כל הזמן לשבת ללמוד, אבל הוא היה בסוף היום. הוא היה אומר, אני הולך לגמול חסד עם העלובה. מי הייתה העלובה שלו? הנפש הבהמית. אצלנו מי העלובה? זה הנפש האלוקית, אצל בינונים ומטה. אז אצלנו הנפש הבהמית, בכלל כך, שאצל הבינוני, הנפש שלו, האדם עצמו, הוא הנפש הבהמית שבו. ואצל הצדיק, מי הוא? זה הנפש האלוקית שבו. זה המציאות שלו, ההתגלות שלו. נכון שגם באנשים רגילים, אפילו בראשי ישראל, המהות הפנימית שלהם זה האלוקות שלהם, כן? אבל זה לא הביטוי שלהם ביום יום, זה לא ההתגלות שלהם. אומר, כי היא לבדה מחיה גופו ובשרו, שהיה בנפש החיונית המלובשת בדמו ובשרו, נהפך לטוב ונכלל בקדושת נפש אלוקית ממש בצדיקים, נקודה. בצדיקים גמורים, כל הנפש הבהמית, כל החיות נהפכה להיות חיות אלוקית. הוא אוכל רק לשם שמיים. הוא יושן רק לשם שמיים. אין לו רצון בפני עצמו. אפילו אני אספר משהו, עוד שאנשים, יום אחד עברתי במסדרון בבית של ההורים של אשתי. וזה היה צהריים. חמי היה קם מוקדם מאוד בבוקר, כל היום בצהריים, הוא היה אומר, היום אומרים לו, הוא אומר, אני הולך לשים את הגוף. כך הוא היה אומר, לא לישון. יום אחד עברתי לחדר בנות, זה החדר שם, יש להם חדר קטן מאוד. ראיתי אותו, לא אשכח, ראיתי, הדלת הייתה פתוחה, ראיתי את הפנים שלו, נבהלתי. ראיתי את הפנים שלו שהוא ישן, כאילו הוא היה כאילו הוא היה זוהר. כאילו, זה היה בחושר? לא בחושר, זה היה ביום. אבל כל אחד זוהר ביום, לא? חוץ מהכושים. החיות שלו, זאת אומרת, ראיתי שהוא כאילו לא יושן. אתה יודעת שבן אדם יושן, רואים יש בו יראת שמיים. דרך אגב, המגיד ממזריץ' שהוא היה הולך, היה לו רגל מעץ. אתם זוכרים שסיפרתי פעם את הסיפור על המגיד, נכון שהיה מתנגד לתורת החסידות. הוא היה מתנגד לתורת החסידות, ואז איך הוא התקרב? כי אשתו הכריחה אותו ללכת לבעל שם טוב. כי הבעל שם טוב היה אומר לחברותא שלו, תגיד לחברותא שלך, כאילו למגיד, שהמזור שלו נמצא אצלי. הרפואה נמצאת אצלי. והרגל שלו הלכה לפני ריקבון, ואז בסוף הוא הלך אליו. אתם זוכרים את הסיפור, נכון? ובסוף, הוא היה עם רגל מעץ, ערן. בקיצור, אז הוא היה הולך בלילה לראות את כל 120 צדיקים. או שהוא נולד ככה? לא, כי היה לו ריקבון בגוף. יש פה אדם שנולדים עם עץ. זה לא שמעתי, אבל אולי באיזה מציאות מסוימת. על כל פנים, הוא רואה, מסתכל שם, הוא רואה את הצדיקים, איך הם ישנים. והיו שם את כל הצדיקי העולם. והיה שם אחד התלמידים מהר, הוא היה זקן התלמידים, גדול התלמידים, דאז, רב מנחם מנדל מויטבסק, קראו לו. על פרי הארץ, הוא היה משהו עצום. דרך אגב, מי שמגיע לטבריה לא לפספס את הציון הזה, אומרים שזה ציון מחולל פלאים. רב מנחם מנדל מויטבסק, כדאי מאוד אם מישהו נמצא באזור, וגם לא נמצא באזור, להשתדל להגיע לשם. היית שם? כן. נו, אז אתה מושלם עכשיו. לא מושלם, לא, זה לא, זה רעיון מושלם, אבל זה כדאי להגיע אם מישהו מגיע. על כל פנים הוא היה כמו רב חבר של האדמו"ר הזקן. הוא היה גדול, האדמו"ר הזקן היה הכי צעיר, הוא היה הכי מבוגר, והאדמו"ר הזקן הוא היה כמו הרב חבר שלו. שנייה. ואז כשהמגיד נכנס לראות אותם, אז מנחם מנדל מויטבסק, הוא פחד מאוד, היה להם יראה מפחידה מהמגיד. כי המגיד, אמרתי לכם שהמגיד הוא היה כמו יצחק אבינו, הוא היה בקו של יראה, נכון? הבעל שם טוב היה בקו של אברהם אבינו, קו של חסד. והמגיד היה בקו של יצחק. הרי לא ניכנס את זה עכשיו, נראה לי דיברנו על זה פעם. קיצר, הם פחדו ממנו פחד מוות, כן? זה פחד כמובן, יראת כבוד. ואז שהוא נכנס, כשהוא עצר ליד האדמו"ר הזקן,
מנחם מנדל מויטץ שמע שהמגיד, כאילו הנשימה שלו נעתקה, נעצרה. הוא אמר, איך כל כביר שוכן בגוף כזה קטן, האדמו"ר הזה, כן, בעל התניא היה קטן בגודל. הוא אמר, איך נשמה כזאת גדולה נמצאת בגוף כזה קטן. איך יכול להיות כזה? הוא התפלא. באמת היה ביניהם קשר מיוחד, שהוא בעצם החליף, הוא בעצם מילא את מקומו, דווקא האדמו"ר הזה, כן, הצעיר מכולם. והוא גם זכה שטבלו את המגיד לפני בטהרה, האדמו"ר הזה, כן, יצא בהגרלה שהוא תפס את הראש של המגיד, כן? הוא תפס את הראש, עד אני לא יודע אם זה האדמו"ר הזה, כן, יכול להיות שרב לוי אמר שם, באיזה שלב הם לקחו אותו לטבול אותו לפני הגבורה, עושים טהרה, ואז הוא אמר, גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, על כן יקום לטבול את עצמו, והמגיד קם לבד, טבל את עצמו ושכב על המיטה. למה לשכב על המיטה? צריך לקבור אותו. לפני המוות הוא טבל את עצמו? הוא היה כבר מת. זה היה שאלות. הוא קם בתחייה וטבל את עצמו וחזר למצב ההוא? עם האדמו"ר הזה כן היה סיפור אחר, שהאדמו"ר הזה כן הביאו אותו, הרי הוא נפטר, הוא הסתלק במרדף של נפוליאון אחריו, גם על זה דיברנו, והוא הסתלק וואו, בעדיץ' שהוא נגבר, לא בנייז'ין, הוא היה זומבי, קדוש אבל, בקדושה. הוא הסתלק באיזה עיר, עכשיו אני אעלה לי הראש, ואז לקחו אותו, כי לא היה בית עלמין שם, של יהודים, אז לקחו אותו לאדיץ', איפה שהוא קבור, ובדרך היה איזה חיה טמאה, והארון היה על כרכרה, והארון התרומם באוויר, כאילו לעיני כל האנשים שהיו שם, שיהיה במרחק מהחיה הלא טהורה. אבל איפה באמת הוא נפטר? בנייז'ין הוא נפטר? לא בנייז'ין, ברח לי, בפיאני, שם הוא במרדף הארוך שהיה בינו לבין נפוליאון, הוא הסתלק כי הם טעו בדרך והיה קור חורף גדול, האדמו"ר הזה כן סבל מכאבים, שהוא מתאר שגיהנום נמצא לי בתוך בבטן, אני מרגיש את גיהנום בתוך הבטן שלי, הוא סבל סבל שאי אפשר לתאר. על כל פנים, אנחנו חוזרים לעניין, שאם אנחנו, זה הנפש הבהמית שלנו, אז אנחנו, אם אנחנו, האור של הנפש האלוקית לא נתפס, אנחנו צריכים לבטש את הנפש הבהמית, כמו שצריך, אתה רוצה להדליק גזע עץ, אתה צריך לחתוך אותו, לבטש אותו, לקצוץ אותו, לחתיכות קטנות, כדי שיאחז האור, יאחז האש, ככה את הנפש הבהמית, צריך לבטש אותה. אם אתה מרגיש שאור הנשמה לא מאיר בה, לא נתפס בה, זה אומר שהגסות של הקליפה מתגברת. ואז האדמו"ר הזה כן מביא למה אצל בן אדם רגיל הנפש הבהמית היא האדם, ולכן צריך לבטש אותה בשביל שהנפש האלוקית תתגלה. מה שאין כן אצל צדיקים שהם לא צריכים את זה, כי הם המציאות שלהם זה נפש אלוקית, צדיקים גמורים, כן? שהם מועטים דמועטים. טוב, אני חושב שאפשר לעצור פה היום, נכון? זה נקודה מעניינת.